פסוחים דף חופי, אנחנו מתחילים בעמוד הקודם בערך 10 שורות מלמטה. אומר אביי, הכל מודים בכלי הכרם שלוקים עליהם אפילו שלא כדרך הנאתם. מה אביי מתכוון? למדנו בעמוד הזה למעלה, שיש דעה אחת ברבי יוחנן, שכל איסורים שבתורה אין לוקים עליהם אלא דרך הנאתם. דוגמה, אם אדם לקח חלב ושם את זה על גבי מכתו, לקח חלב של שוער הניסקל, שהוא אסור בהנאה, שם את זה על גבי מכתו, הוא פטור, הוא לא ילכה. למה? כי כיוון שבפוסוק זה נלמד מלושן אכילה, אכילה זה רק דרך אכילה. אז גם כשהרחבנו את האיסור לאיסור הנאה, זה רק לדרך הנאה. ולא רגילים להשתמש עם חלב למכה. בא אביי ואומר, באיסור כלי הכרם, כולם מודים, הכל מודים בכלי הכרם שלוקים עליהם, אפילו שלא כדרך הנאתן. מה הייתה, מה? משום דו לא כתיב בו אכילה. האיסור של כלי הכרם לא נלמד בלא שנחילה. איך כתוב בפסוק רש"י מביא? פן תוקדש המלאה הזרע אשר תזרע ותבואת הכרם. מה זה תוקדש? זה תוקד אש. זאת אומרת, לא תהנה אלא תשרוף. אז לא כתוב איסור בנוסח של אכילה. אז לא תהנה גם שלא כדרך הנאה. זה אמר אביי. מיתווה, כתוב בברייתא. איסי בן יהודה אומר, מניין לבשר וחלב שהוא אסור באכילה. בפוסק כתוב, לא תבשל גדי בחלב עמו. מי אמר שאם הוא בישל אסור לאכול? נאמר כאן, כי עם קדוש אתה, לשם אלוקיך לא תבשל גדי בחלב עמו. אז באיסור בשר וחלב כתוב, קדוש אתה. ונאמר להלן, באיסור טריפה, ואנשי קודש טיעון לי, ובשר בשדה טריפה לא תאכלו. לכלב תשליכון אותו, כתוב לא תאכלו. מה להלן אסור? אף כאן אסור, הכוונה שאסור באכילה. בסדר? ואין לי אלא באכילה, בהנאה מיניים. מי אמר להוסיף איסור ולבוא ולדרוש שבשר וחלב גם אסור בהנאה? האמת היא שהגמרא שם בחולין באמת מביאה דעה של תנא אחד שאומר שלומדים קדוש קדוש, כמו שטריפה מותרת בהנאה, כך גם בשר וחלב מותר בהנאה. אבל איסי בן יהודה סבר שאסור. ומה המקום? אמרת קל וחומר. ומה אורלה שלא נבדה בעבירה? אדם נטע עץ. זה לא עבירה? בכל אופן אנחנו אומרים אסורה בהנאה. בשר וחלב שנאבדה בו עבירה, בעצם התערובת שלהם על ידי בישול, אינו דין שיהיה אסור בהנאה, לכן אסור בהנאה. אם תפרוך, מה לאורלה שכן לא הייתה לה שעת הכושר? אורלה, איך שהפרי גדל, הוא כבר גדל אסור. לכן הוא גם אסור בהנאה. תאמר בבשר וחלב שהייתה לו שעת הכושר, לפני שהם התערבו, אפשר היה לאכול את הבשר ואת החלב. אז אני אגיד חמץ בפסח יוכיח שהיה לו שעת הכושר ואסור בהנאה. מה לחמץ בפסח שכן אנוש כרת? לכן הוא אסור בהנאה. תאמר בבשר וחלב שאינו אנוש כרת. עוברת הגמרא ללמוד, כלי הכרם יוכיחו שאין אנוש כרת ואסור בהנאה. עד כאן הברייתא. הגמרא בחולין לא רוצה לחזור ולומר במקום כלי הכרם לומר, אורלה תוכיח, וללמוד את זה בצד השווה. כי אם אנחנו צריך לחזור וללמוד את זה במאה הצד, אז יש פרחה כל דו, מה לאורלה? וחמץ בפסח שהם גידולי קרקע. תאמר בבשר וחלב שלו. לכן הגמרא בוחרת לא ללמוד את זה במאה הצד, אלא בלימוד שלישי נוסף. לא בצד השווה, אלא במאה הצד. כאן דברי איסי בן יהודה. שואלת עכשיו הגמרא, אם זה נכון דברי אביי, שכלי הכרם לוקים עליהם אפילו שלא כדרך הנאתם, נפרוך? אי אפשר ללמוד מכלי הכרם. מה לכלי הכרם שכן לוקים עליהם אפילו שלא כדרך הנאתם? תאמר בבוסר בחולוב שלא. ומה אביי יגיד? אביי, נו, תאמר במאי,
תאמר בבוסר בכל אוף שאין לו קים עליו אלא דרך הנאתו, מי אמר שלא? היא גופה, האטו בבשר בחלב אכילה כתיבה בי? הרי בבשר בחלב לא כתוב מפורש אכיל, איסור אכילה, כתוב לא תבשל. ואיסור האכילה למדנו מטריפה? וידך, זה שכן הקשה את הקושייה. ידך דקה מוטיב לסבר, לאחי כגמר מנבלה. מה הנבלה? כתוב האיסור אכילה בדרך לא שנחילה. אז דרך הנעתה, הבשר בחלב, דרך הנעתו, והבאי אומר לא. נכון שאיסור אכילת בוסר בכל אוב נלמד מנבלה, היינו טרפה. אבל לאוכל לא כתב אכילה בגופו של איסור. בוסר בכל אוב. לומר שלוקים עליו אפילו שלא כדרך הנעתו. אז אם כן, אי אפשר לפרוח מה לכלי הכרם, שכן אסורים רק, אסורים אפילו שלא כדרך הנעתה. שואת אמרה ולפרוח, מה לכלי הכרם שכן לא הייתה לו שעת הכושר? הגמרה עכשיו מבינה שמה נאסר בכלי הכרם? רק מה שגדל באיסור. אבל מה שהוא זרה, זה לא נאסר. אז אם כן, מה שגדל באיסור, איך שהוא גדל הוא כבר אסור. לא הייתה לו שעת הכושר. תאמר בבוסר בכל אוב. אומר עבדה ברבי, זאת אומרת, מפה נלמד. כלי הכרם עיקרן נאסרים. גם הזרע שזרענו בכרם, שהוא זרע בכרם, גם נאסר. הוא היה לו בהתחלה שעת הכושר. הועיל והייתה להם שעת הכושר. קודם השרשה. באיזה רגע הם נאסרים? ברגע שהם משרישים בקרקע. אבל עד אז הם מותרים. מוסיף רב שמעיה, מה אתה אומר שכלי הכרם עיקרם? עצם זה נאסר? המעביר הציץ, זה משנה בכליים, המעביר הציץ נקוב בכרם. הציץ נקוב, הוא יונק מהקרקע. אם הוסיף 200, אסור. אם הוא שעה פרק זמן כזה בתוך הכרם, שהוא הספיק להוסיף ולגדול, והחלק שגדל, יש בו 1/200 ממה שהיה קודם, ומעלה. עכשיו, הכלל אומר שכל תערובת של כלי הכרם, איסור בהתר, זה עולה ב-1/200. אם זה הוסיף פחות מ-1/200, זה מותר. הוסיף 1/200 כבר, זה לא בטל, והכל אסור. אז מה אנחנו מדייקים? הוסיף אין, לא הוסיף לא. מה אתה רואה? שעצם הזרע שהובא כאן אל הכרם לא נאסר, רק הגידולים החדשים שגדלו. או מערובת רי קרואקטיב. אתה צודק, ואנחנו חייבים לחלק, ונתחיל להסביר את המקור. מצד אחד כתוב, הזרע, המלאה הזרע אשר תזרע, הוא תבועת הכרם, פן תוקדש, המלאה הזרע. מה זה הזרע? מה שזרעת נאסר. הוא כתיב המלאה. מה זה המלאה? הגידולים שהתמלאו וגדלו כאן. אז יש סתירה בפסוק. הכיצד? אנחנו נבוא וניישב. זרוע מעיקרו בהשרשה. אם הוא לקח זרע וזרע אותו בכרם, מהרגע שהוא הושרש בכרם הוא כבר הזרע עצמו נאסר. אבל זרוע ובאה, דבר שכבר זרוע בתוך הציץ והוא נכנס לכרם, הוסיף אין, לא הוסיף לו. כל עוד שהוא עוד לא הוסיף, הזרע עצמו לא נאסר. רק התוספת והמלאה היא זאת שנאסרת. אומר רב יעקב, אומר רב יוחנן, בכל מתרפאים, הכוונה בכל האיסורים, חוץ מעצי אשרה שזה עצים של עבודה זרה. מברר את הגמרא היחדומי, הנה מדי כסכנה, הוא חולה מסוכן, אפילו עצי אשרה נמי, והיא דלי כסכנה, אפילו כל איסורים שבתורה נמי לו, עונה הגמרא לעולם דהי כסכנה, ואפילו אוכל עצי אשרה לא יהיה אפשר להתרפות בהם. דתניא רבי אליעזר אומר, אם נאמר בכל נפשך,
למה נאמר בכל מאודך? ואם נאמר בכל מאודך, למה נאמר בכל נפשך? יש אחד שהוא יותר חשוב, תכתוב אותו וקושקן השני. אלא לומר לך, אם יש אדם שגופו חביב עליו מממונו, אז בשבילו כתבנו לכך נאמר בכל נפשך, שאף על פי שהנפש יותר חשובה, שימסור את הנפש לאהבת השם. אהוב את ברכה יותר מן החביב עליך. ויש אדם שממונו חביב עליו מגופו, אז גם הוא מצווים אותו ואומרים לו, לכך נאמר לאהוב את השם בכל מאודיך. אז אם כן, מי שמתרפא בעצי אשרה, זה נראה כאילו הוא מודה בה, ולכן אסור לו להתרפות אפילו במקום סכנה. כי עושה רבינו, אמר רבי יוחנן, בכל מתרפים, חוץ מעבודה זרה, וגילוי עריות ושפיכות דמים. גילוי עריות. למשל, שאומרים לו, אם לא תבוא על הערבה תהרג, צריך למסור נפש. או שאומרים לו, הרוג את ישראל חברך, אם לא יהרגו אותך, צריך למסור נפש. עבודה זרה, הוד האמורון, גילוי עריות ושפיכות דמים דתניה. רבי אומר, על הפסוק שכתוב בנערה המאורסה, כתוב שם כי כאשר יקום איש על רעהו ורצחו נפש, כן הדבר הזה, צעקה הנערה ואין מושיע לה. נסתכל רגע על סוף הפסוק, מה כתוב? צעקה הנערה ואין מושיע לה. מה זה אין מושיע לה? משמע שאם היא צועקת ומישהו שומע, הוא חייב לבוא ולהושיע אותה ולהרוג את זה שרוצה לאנוס אותה. עכשיו בואו נתייחס לתחילת הפסוק. מה אתה משווה את נערה המאורסה לרוצח? וכי מה העניין רוצח אצל נערה המאורסה? מה אתה לומד מרוצח? אלא מה? הרי זה בא ללמד, כביכול במשמעות הפשוטה של הפסוק, אבל ונמצא למד. לומדים הלכות רוצח מנערה המאורסה. מה מקיש רוצח לנערה המאורסה? מה הנערה המאורסה ניתן להצילה בנפשו, כפי שדרשנו? ואין מושיע לה, משמע שאם יש מושיע, הוא חייב להושיע אותה, גם אם הוא יצטרך וייאלץ להרוג את זה שרודף אחריה. אף רוצח, אם אתה רואה מישהו רודף אחרי חברו, ניתן להצילו את הנרצח בנפשו של הרוצח, שלא יהרוג אותו. זה למדנו רוצח מנערה המאורסה. עכשיו גם נלמד הפוך. ונערה המאורסה מרוצח, מה רוצח? כשאומרים לו, או תהרוג את חברך, או תהרג. יהרג ואל יעבור, אף נערה המאורסה תהרג ואל תעבור. ומי אמר? ושפיכות דמים גופי מנהלה, סברה הוא. כי ההוא, כמו שהיה סיפור, ההוא דעתה לקמי לרובה. אמר לי, הוא אומר לרובה, מה רדורוי? משה לעיר שלי אמר לי, זיל קטלה לפלניה, לך תהרוג את פלוני, היינו את הישראל ההוא, והיא לא קטלינה לך. אז הוא מבקש התור מרובה, להרוג את חברו. אמר לו רובה, לא לקטלוך ולא תקטול. סליחה, אמר לו, לקטלוך ולא תקטול. והוא מסביר את זה, מהי חזית דדמה דידך סומה כתפי? למה אתה חושב שאדם שחי יותר אדום, היינו יותר חביב בעיני השם? דילמה דמה דהו גברה סומה כתפי. כל הסיבה שאנחנו דוחים מצווה מפני פיקוח נפש, זה בגלל החשיבות של נפש של ישראל. אז צריכים לשמור שלא יהיה איבוד נפש. אבל כאן שבין כך, מכל מקום יש פה איבוד נפש. אז התורה לא התירה לדחות מצווה במקרה כזה. עד כאן למדנו את שלושת העבירות. מה ברבה שישכחה לרבינה דשייפלי לברתי, היה משייף את הבת שלו בגוהר כדי אורלה. היה שם זיתים קטנים שהם בוסר, והוא שייף אותה, או עם הזיתים עצמם, או עם שמן שהוא שחט מהם, בגלל רפואה. למה? הוא סבר שמותר להתרפות באיסורי הנועה. אמר לו, אמור דאמור רבנה בשעת הסכנה, שלא בשעת סכנה מי אמור? אמר לו, אישת צמירת, חום כזה, זה
נמי קישת הסכנה אדם. יקדה אמרה, אמר לו, מי די דרך הנעקו אבידנה? זה לא דרך הנעתו. דרך הנעתו זה רק אחרי שהם מתבשלים, ויוצא שמנם בבית טבעת, לא באופן כזה. זה לא נקרא דרך הנעתו, אז למדנו מכאן שתי יתרים. או דרך הנעתו בזמן הסכנה, או שלא כדרך הנעתו, אפילו שלא בזמן סכנה. אנחנו נעמוד כאן, כיוון שמפה זה כבר סוגיה אחת עם הדף הבא.